אתה יודע למה אתה צריך לכבד את ההורים? כי הם ילדו אותך. הם השליחים של הקדוש ברוך הוא. אתה באת לעולם רק בזכותם ובגללם. אני אתן לכם ראיה לזה. כי מה קורה? אני אשאל אתכם שאלה. היה איזה אבא אחד שנולד לו ילד, והוא לא יכל לגדל את הילד, הוא לקח את הילד וזרק אותו לפח. כשהוא היה בן יומיים, זרק אותו לצפרדה הגדולה, הירוקה. הוציא אותו בן אדם, ורד שמע תינוק בוכה, לקח וניקה אותו, וגידל אותו, ושלח אותו לחוגים, ונתן לו אוכל וכו' וכו', ובסוף חיתן אותו. עכשיו, מגיע אבא, אחרי 20 שנה, אומר, או, בן יקר, כן, אתה נראה לי מוכר, נכון, נכון, אני בטוח שאתה הבן, כי אני זוכר בפעם האחרונה שהוא זרק אותו לצפרדיה, אני זוכר איך היית נראה, יודע בוודאות שזה הבן שלו. עכשיו יושב האבא שזרק אותו לפח, ואבא שגידל אותו, ועכשיו שניהם באים ואומרים לבן, אומרים, יצחק, תביא כוס מים, והשני אומר, כן, תביא כוס מים. למי הבן צריך לתת כוס מים? לאבא שזרק אותו לפח, שהביא אותו לעולם, או לאבא שגידל אותו ושלח אותו לג'ודו? אבא שזרק אותו לעולם. אבא שהביא אותו לעולם וזרק אותו לפח. למה? זה לא נתפס, זה לא מובן. זה רק הוכחה לזה שזה מצוות בן אדם למקום. זה לא קשור בן אדם לחברו. זה לא קשור להכרת הטוב. זה קשור לזה שהם היו הפרזנטורים, השליחים, להביא אותך לעולם.